בואי קלה, שבת באר תשע"ו, אנחנו רואים בפרשה שני עניינים עיקריים שהם השמיטה והיובל, שבהם יש איזשהו תיקון שצריך לעשות. אנחנו יודעים שהתיקון העיקרי אומר הרי הקדוש שצריך לעשות שהכל נובע ממנו, זה זין מלאכים דמיתו, דהיינו שבירת הכלים שהייתה בעולמות. שבירת הכלים נובעת מהעובדה שהמציאות או הבריאה צריכה לעשות תיקון כלפי הבורא. התיקון המוקדם ביותר, או התחלת התיקון המוקדם ביותר, היה כי הבריאה בחרה ביתר דבקות. ורק אחרי שבחרה ביתר דבקות, נהיה מה למטה ימין ושמאל, כאשר בא ליישם זאת בקו. מצד העליון אין מה למטה ימין ושמאל. מצד מה למטה, מצד העליון, בכלים דיגולים, בטבע, הכל הוא בסדר. רק כאשר הנברא רצה להתחיל לתקן, ורצה להתחיל לתקן דווקא את המלכות, אז הייתה שבירה, ואי אפשר היה לתקן. מדוע צריכה הייתה להיות שבירה? מכיוון שהכוח של הנברא הוא לא יכול להיות גדול כמו כוח הבורא, ולכן הכוח של התיקון שלו היה צריך להתחלק. היו שם הרבה מאוד עניינים בשבירה. הנברא היה צריך לפגוש את הכוח הזה בחלקים קטנים, לא מתוך גאווה, אלא מתוך התבטלות. כאשר הוא בא לקיים את התהליך הזה מתוך גאווה, בסוד אני אמלוך, שכל מלך ומלך יעשה כרצונו, אז הייתה שבירת הכלים. אחר כך נעשה גם חטא של אדם הראשון. וגם האדם, מצד הנשמה שהוא פנימיות העולמות, צריך לתקן. והכל בא כדי לתקן את הבריאה כולה, כדי שתהיה בדבקות עם הבורא. לאחר שהאדם בא לתקן את חטא אדם הראשון, והתיקון שלו לאחר חטאו היה על ידי אברהם, יצחק ויעקב, אז התיקון הוא להימכר לעבד. דהיינו להסכים להיות בעבדות, כדי לתקן את מה שהיה לו בסדר. כי הרי לא באנו לעולם להיות עובדים, באנו לעולם להיות רק עובדי השם. אבל בלית ברירה נתנו לנו עבודה בשדה, באכילה, בבהמות, בדיבור. נתנו לנו הרבה מאוד סוגי עבודות שדרכם אנחנו מתקנים את הנפש שלנו שתהיה ראויה. עד כה היא לא הייתה ראויה, אגב כך אנחנו מתקנים גם את כל העולמות כולם. לכן התיקונים האלה מתבארים הן הן ביום חול, הן בשבת, הן בשמיטה, הן ביובל, והן בגמר תיקון. אנחנו רואים שבשמיטה הארץ שובטת. אומר הרי הקדוש, השביעי זה כמו יום שבת, אבל יש הבדל גדול ביניהם, שבשמיטה אין עלייה של כל עולמות הצילות וכל הנשמות, אלא רק לעולם בריאה, יצירה ועשייה, יש עלייה אחת, שעולים רק עד נהי, רק עד המלכות דאצילות. ולא יותר, לא עולים כל העולמות. אבל יש איזשהו תיקון חשוב, שיש שביטה לארץ. דהיינו, הארץ, הרצון של האדם, צריך לשבות. והוא הפקר. הוא נתון לכולם. הרעיון הזה שהרצון או הארץ נתונה לכולם, והיא לא משוייכת, ואי אפשר לגדל עליה מצידנו, זה מחזיר אותנו לרעיון שהבורא נתן לנו את גן עדן, היה בא הכל. אפשר היה לקחת הכל, היה צריך לעבוד בכלל. והרעיון הזה צריך לחזור אלינו. פעם בשבע שנים אנחנו פוגשים את זה, עד כדי כך שעבד עברי משתחרר כל שנה שביעית. אחרי שש שנים עובד ומשתחרר. אבל כאשר הוא עובד בצמצום ב', אז התיקון שלו, כאשר עובד על בחינת הרצון העצמי שלו, אז התיקון שלו הוא רק מצד הבינה העליונה, וצריכה להיות עלייה לא רק את המלכות דאצילות, אלא עד הבינה דאצילות, ששם משתחררים כל העבדים הנרצעים, אבל עבד כנעני לא משתחרר לעולם. עבד כנעני הוא עבד שלא קיבל על עצמו או לתורה ומצוות, והוא חלק אבל מהמלכים שאי אפשר לתקן אותם בשיטה אלפי שני. מתי כן אפשר יהיה לתקן אותם? באלף השביעי. האלף השביעי, אז יתקנו גם את העבד כנעני, שגם העבד כנעני יחזור
לעבוד את השם יחד עם עם ישראל. התיקונים האלה נמצאים בכל אדם ואדם. ושמיטה קשורה להר סיני, כי כל החוקים האלה ניתנו לנו בהר סיני. ובהר סיני ניתנו לנו כל החוקים איך לצאת מתוך העבדות, שאנחנו נהיינו עבדים לקליפות. והעבדות הזאת מתבטאת בעיקר בתכונה הראשונית של אני אמלוך. ולכן צריך לצאת, לעשות את העבודה כנגד הגאווה, כדי לבוא למקום של האמונה שהכל בא מהבורא. ואם השמיטה מפגישה אותנו עם זה שזה בא מהבורא, אז איך יכול להיות שהקרקע תהיה שלי? היא לא שלי, אני לא יכול לעשות את מה שאני רוצה. היא הפקר, כולם יכולים לבוא לקחת. יש קדושה לאדמה. אותו דבר בשנת היובל, יש קדושה לכל העבדים, צריכים לצאת לחירות, והקרקעות חוזרות בגאולתן. אם אדם יתפוס את זה בנפש, זה בעצם סוג של אימון שאומר, הרצון הוא לא שלנו, הקרקע היא לא שלנו, העולם הוא לא שלנו, הכל של השם יתברך. ואם אנחנו קיבלנו בעלות להוציא מהאדמה, מהכוח שלנו, איזה שהן פירות, גם זה שייך להשם. ואם אנחנו נאמין בזה, אז גם העבודה שלנו תיגמר. מאמנים אותנו מדי פעם לכך, כמו שמאמנים את האדם ליום השבת, שיום מדרגת חוכמה, ככה מאמנים את האדם גם בשנה השביעית וגם בשנת היובל. אז מה בעיקר צריך לפגוש את הנפש? עם האמונה השלמה שהכל של הקדוש ברוך הוא. שום דבר לא שלנו. לא רק אנחנו, גם הארץ, גם מה שאנחנו עושים מעצמנו, כרגע שניתן לנו לעשות עבודה, לא שלנו. הכל שלו יתברך. ולכן, אם נבין זה, נוכל להפסיק לעבוד. כמו ביום השבת, אין מלאכה לנפש. יום טוב יורדים, שביעית יורדים, יובל יורדים, ולכן, כאשר נגיע לאלף השביעי, אז יהיה התיקון השלם, שנראה שאנחנו לא צריכים להיות עבדים. אנחנו צריכים להיות בנים ואוהבים לשם יתברך. אבל עד אז צריך להסכים לעבדות. בחיים.